המצב, בני אנוש, זה חשיכה. או, עכשיו יצא תור. מה נשמע? בואו נסתכלו, זה יופי. תסתכלו, זה ירח. תכלס, אם אני שם רק את התקלים ואת הירח, אני יכול להגיד שאני נמצא בהרבה הרבה מקומות. אני אבא נמצא בקאנטרי. בקאנטרי של האוניברסיטה. של בן גור. בן גוריון. שמעו, היה אתמול הופעה עם להקת העדים. ואני עכשיו על עדים, מה שנקרא. להקת העדים. זה היה ברחבת המוזיאון. בין לבין, בין הבלנס להמתנה בחדר אומנים, לאכילה של הפריקסה שאי אפשר לעמוד בפניו, והענבים. נכנסתי לשירותים, החלפתי בגדים, ואז אני רואה שיש שם הרי מסגד במוזיאון. יש את המוזיאון ויש את המסגד. המסגד הוא... מסתבר, נכנסתי לשם על המסגד, מסתבר שיש שם תערוכה. תערוכה של... אני חושב שהרעיון שלה הוא איך האירופאים היום מסתכלים על ישראל. אולי, אל תתפסו אותי במילה, אבל בכל אופן יש שם כמה קטגוריות, יש שם פסלים, יש שם איורים, ציורים. בקיצור, יש שם ציורים, במקרה ממש נכנסתי, ציורי שמן של ירושלים מאמצע המאה ה-19. משהו מדהים, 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 מדהים. וגם עבודות של בוריס שץ בשמן. פשוט מדהים, ככה מתחת לאף. אני שמעתי שיש איזושהי תערוכה שנפתחה, אבל לא ידעתי בדיוק. אז אני ממש ממליץ עליה בחום, למי ש... שזה מעניין אותו, ממש תערוכה מגניבה ככה בכלל על הדרך להופעה במוזיאון. זהו, היה מאוד מרשים לראות חבר'ה מוזיקאים בגיל לא צעיר, אני אגיד אפילו נשק ל-80, שעומדים ומנגנים את סולדס סווינג, סולו, את הוטל קליפורניה, את לייזי, די פרפל. היה פשוט כל הכבוד להם, וכל הכבוד לפסטיבל שהזמין אותם. באו המון חבר'ה והריאו ומחאו כפיים. שרו שירים של קליף ריצ'רד ואלוויס, שירים ש... שנקרא שני. מה שהם שכחו, אני עוד לא למדתי. אז היה ממש, ממש מיוחד להופיע עם החבר'ה האלה. תודה רבה. אחר כך היה הופעה של דני סנדרסון. אני אין לי סבלנות לשבת להופעות. אולי בגלל שאני כל הזמן נמצא באירועים של מוזיקה, אבל ההופעה של דני סנדרסון הייתה פשוט בלבל, בליגה אחרת לגמרי. שם הייתה עוד חמישה זמרים, שישה זמרים. באמת, הרכב מקצועי. מנגנים טייט. כל ההופעה נשמעה כמו אלבום, תקליט. ועוד המדהים הוא שיש לדני כל כך הרבה שירים, כל כך הרבה תקופות, ובסוף ההופעה, פתאום בהדרן, הם עשו את 1,000 כבאים, בכלל, העיף אותי, אמרתי, איך זה שיר ש... אתה בשנת 78 אולי, 79, זה היה התקופה שהשיר הזה... יצא, להקה שהם מגיעים עם יהודה עדר, או גזוז או דודה, אני לא בדיוק זוכר איזה. והגזוז, אני חושב שגזוז. גם אלבום שהם הפיקו לבד, כאילו, איזה מגניב, איזה סאונד, איזה עכשווי זה נשמע, איזה רוק'נ'רול טוב, כל כך מלודי והרמוני, ותפקידים, מנוגנים. דיברתי אחרי זה עם הסאונדמן. אז הוא אמר לי שהרעיון זה כמו להקה צבאית. דני סנדרסון
הכברת, כל הדור הזה, כולם גדלו על הקונספט הזה של להקה צבאית, של קולות, של זמרים וזמרות, של עיבודים, של מנגינות. זה כל כך שונה מהמוזיקה היום. היה פשוט תענוג לשמוע את זה ולראות את כל הקהל מריע ומוחא כפיים ולא רצו ללכת. ממש הייתה הופעה פשוט מצוינת. אני ראיתי דני סנדרסון לפני שנתיים בשני במוזיאון. יש קונספט כזה שמגיע אומן ואז יואב קוטנר, פעם גם היה פרופסור קלדרון, שזה בעצם מין שיח כזה עם האומן. האומן מנגן כמה שירים, מסביר, מספר, והמנחה קוטנר שואל אותו כל מיני שאלות על על החיים המוזיקליים והמקצועיים. אז אתמול זה לא היה ככה, פשוט עלו לבמה, נתנו בראש איזה שעה ורבע, שעה וחצי, לא הסתכלתי בדיוק על השעון. וקהל מבוגר, כי הפסטיבל עצמו הוא פסטיבל שהוא כאילו של ה-60s. אז אני מדבר על זה שאתה רואה חבר'ה בני 70, 80, 60. ממש שרים את המגפיים של ברוך בסוף. אתה פתאום קולט שהבן אדם הוא חתיכת היסטוריה. מה זה היסטוריה? כלומר, מקפל את כל הצמיחה של המדינה. מלווה את המדינה בתחנות. שיריו מלווים את המדינה בתחנות. זה היה פשוט מדהים לראות את זה, והיה תענוג פשוט לראות את העדכון של הסאונד ושל המיומנויות, המוזיקליות. היה פשוט כיף גדול. אז זהו, אז תודה, זה מה שהיה אתמול. ועכשיו הגעתי סוף סוף לבריכה, כי בכל שער השבוע יצא לי לעבוד בערבים, אז לא, אני אוהב לבוא לבריכה בערב, כי נעים, אין הרבה אנשים, אפשר לשבת על הדשא. בכיף, כאילו. אחרי זה אני נוסע על אופניים, אז אין לך את כל הטראפיק הזה שאתה לא יכול לזוז מטר. פשוט עולה על הכביש ונוסע עד הבית, בכיף. זהו, אז הנה, הגעתי לפה עכשיו, מספר לכם מה היה, וזהו, מחר. מחר הסתיים השבוע, לא להאמין. לא להאמין איך הזמן עף. בשבוע הבא אנחנו נעשה פרומושן לעוד איזשהו שיר, יש התלבטות עדיין, אבל נראה. ברחובות האלה סיימנו אותו כרגע, את התהליך, שנתחיל עם שיר אחר, שנקפיץ אותו, ושיר חדש הוא בעבודה, שיר אהבה, קליל, יותר כיפי כזה. או שאולי היה כיפי, אבל יותר בעל הכיפה, כמו שנקרא. אז זהו, שיהיה לכם ערב רך, ערב נח, מה שנקרא. הירח מתמלא, הירח של אלול. אז יאללה, שיהיו בשורות טובות. שיהיו בשורות טובות, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה. ונצליח לקצור את הפירות שלנו. אמן. Oh yeah.